הטבע של כל העשן, ראשית. אני רוצה להגיד שאחלה התארגנות, נחרט בספרי ההיסטוריה של בית ספר. זה באמת כבוד לצדות. היה אז בוקר היום השני למלחמה בירושלים. האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת. לחמנו שם מזה 3 שעות. התנהל קרב עקשני, קטלני. הירדנים נלחמו בעקשנות. זה היה יעד מבוצר וצורה בלתי רגילה. בשלב מסוים של הלחימה נשארו לידי 4 חיילים בלבד. עלינו לשם בכוח של 2 פלוגות. לא ידעתי היכן האחרים כיוון שהקשר עם דודיק המ"פ ניתק עוד בתחילת הקרב. באותו רגע חשבתי שכולם נהרגו. 2:30 נכנסנו דרך הטרשים לשדה האש והמוקשים של גבעת התחמושת מול בונקרים מבוצרים ומרגמות 120 וכמה בחורים על גבעת התחמושת עמוד השחר עוד לא קם חצי פלוגה שכבה בדם אכלנו כבר היינו שם זה הזה ששר בכל מיני מקומות. חתיך. הגדרות והמוקשים השארנו רק את החופשים ורצנו עבודי חושים אל גבעת התחמושת. באותו רגע נזרק רימון מבחוץ. בנס יוזמה ברוכה. חששתי שהירדנים יזרקו רימונים נוספים. מישהו היה צריך לעלות למעלה ולהשגיח. לא היה לי זמן לשאול מישהו. עמוס, איפה המשקפיים שלך? יש לי את השור. להפעיל את המקלעון. לפעמים היה עובר אותי והייתי צריך לצעוק לו שישאר בקו שלי. ככה עברנו איזה 30 מטר. איתן היה מחפה מלמעלה ואנחנו טיהרנו את הבונקרים מבפנים עד שנפגע בראשו ונפל פנימה. ואל המוות במחילות של גבעת התחמושת ואיש שאנה לא שאל מי שהלך ראשון נפל צריך היה הרבה מזל על גבעת התחמושת מי שנפל נסחב אחור שלא יפריע. שלום שומר. שיחזרו את המנעולים חזרה, שיסגרו אותם במקום. הבא בתור על גבעת התחמושת אולי היינו אריות אך מי שעוד רצה לחיות אסור היה לא להיות על גבעת התחמושת. חבר'ה, הוויכוח פה בסוף ייגמר שלא צובעים כי רק אחת רוצה ואחת שכולם שונאים. נכון, אבל תראה את זה יום אחד, אל תהיה אידיוט. כן, אבל אנחנו עורכים את זה, אז נערוך דווקא לא את זה. חיכיתי מעליהם עד שחזר הבחור עם חומר הנפץ. הוא היה זורק לי חבילות, ואני הייתי מניח את החבילות אחת בפתח הבונקר שלהם. להם הייתה שיטה. קודם זרקו רימון, אחר כך ירו צרור, אחר כך נחו. אז בין צרור... ראית אבל כמה מורות פה אכלו? כן. הפעלתי את חומר הנפץ והתרחקתי כמה שיכולתי. היו לי 4 מטר לתמרן, כי גם מאחוריי היו ליגיונרים. אני לא יודע למה קיבלתי צל"ש, בסך הכל רציתי להגיע הביתה בשלום. 7:20 אל בית הספר לשוטרים זה לא באמת קשה. הנשארים מגבעת התחמושת. טוב מאוד. עשן עלה תראה איזה פיתה! מזרח גבהה
מה עם שרר? ארס? איזה ביידיש, לא? יפה, שלא נסי. בן צבי! עשן עלה מן הגבעה, השמש במזרח גבהה, על גבעת התחמושת. הם אשמים. אני זה שיזם את הלמידה המשחררת, זה אני. אין לי מילים, אתם מעולים, אתם גדולים, כל הכבוד. הגברים שנשארו שם נאספים על גבעת התחמושת. לקרב, שמעון, לקרב. איך אתם מרגישים לגבי כל מה שקורה כאן הערב? קודם כל, נפתלי את הכי מכוערת פה, ואני מקווה שהקטע הזה לא ירד לפרום. סיסי, מי את הולכת לפרום? מהבית הזה. בסדר גמור. אנחנו מקווים שבעזרת השם הברבר ימליט תינוק היום בלילה. נקרא לו השם משה לדרמן. אוריון. משה לדרמן. זהו בעיקרון, אני יודע. יהיה נחמד. נבוא למחר בבוקר לראות את הפנים של ה... שומר, היה פה שומר הכי טוב שפגשתי בחיים שלי. זה זה שצחק. ואם כך, אנחנו הולכים עכשיו לצלם את השומר. לא. בורגס, לא? הנה השומר הכי טוב שהייתי בחיים שלי. סיסי די. מראים לו פה טלפון וזה, אנחנו מסדרים לך את העניינים. מצביעים בעדך בבחירות. לך נתתי. אני חושב שהרמנו פה היום דבר שלא היה אף פעם מבחינת הגודל והעוצמה והכמות. נכון! והעלינו את הרמה של הסיום י"ב, פרויקט סיום י"ב. פרויקט סיום י"ב בעשרות מונים. ויהיה קשה לשחזר את מה שעשינו היום. תגידו מי שבר את הברז. ולא אנחנו שברנו את הברז. וכולם נתנו יד, והיה גדול, ומגיע לנו כל הכבוד. ונכנסנו לספרי ההיסטוריה, ושאף אחד לא ייקח יותר מדי קשה. נכון הזה? זה לא נכון. זה לא נכון. לא נכון. אין מה להגיד, מורי האזרחות שלכם נכשלו לגמרי. ראיתי על העצים שם כל מיני שלטים עם דמויות מעוררות מחשבה. ועכשיו אמרו לי שאני צריכה ללכת פה בשביל הזה כדי לראות עוד כמה. מאוד יפה. אני מבין את הכל פרט לזה שפירקתם לי את הגלגל של הטרקטור. הופה, עשית לי את כל השנה. מה את אומרת על מה שנוצר פה היום בבוקר? זה מאוד משעשע. מה המסר החבוי מאחורי כל העניין, לדעתך? שכונה
אנחנו שכונה. מה זה? הבנות שזה כוסיות, זה מה זה? איזה רמה? רמי ומשה לדרמן, יש לי בדיוק כתובת לאן ללכת. מיתר ספורט. רק מיתר ספורט. באתי בבוקר, אמרתי לנעמה, תשמעי, הכתובת הזאת, רק מיתר ספורט. בחינת הבגרות במתמטיקה לא תתחיל. לא תתחיל עד שכל הדברים לא מוחזרים למקום בצורה מסודרת.